читаем недельную главу Хукат для первого человека, вызванного к Торе, глава 19 книги Бамидбар с первой фразы. Вайдабер Адонай эль Моше вэль Аарон лемор зот хукат хатура ашер цива Адонай лемор дабер эль бней Исраэль вэйкху элеха фарадумат нима ашер эйн бамум ашер ло ала леха ол ונתתם אותה אל אלעזר הכהן, והוציא אותה אל מחוץ למחנה, ושחט אותה לפניו, ולקח אלעזר הכהן מדמה באצבעו, והיזה אל נוכח בני אוהל מועד מדמה שבע פעמים, ושרף את הפרה לעיניו, את עוריו ואת בשריו ואת דמה, על פרשי ישרוף, ולקח הכהן עץ ארז ועזוב ושני תולעת, והשליך אל תוך שריפת הפרה, וכיבס בגדיו הכהן, ורחץ בשרו במים, ואחר יבוא אל המחנה, וטמא הכהן עד הערב, והשורף אותה, יכבס בגדיו במים, ורחץ בשרו במים, וטמא עד הערב, ואסף איש טהור את אפר הפרה, והניח מחוץ למחנה במקום טהור, והייתה לדת בני ישראל, למשמרת למי נידה חטאת היא. וכיבס האוסף את אפר הפרה את בגדיו, וטמא עד הערב, והייתה לבני ישראל, ולגר הגר בתוכם לחוקת עולם, הנוגע באמת לכל נפש אדם, וטמא שבעת ימים, הוא יתחטבו ביום השלישי וביום השביעי ידחר, ואם לא יתחטא ביום השלישי וביום השביעי לא ידחר, כל הנוגע באמת בנפש האדם אשר ימות ולא יתחטא את משכן אדוני טימא ונכרתה הנפש ההיא מישראל, כי מי נידה לא זורק עליו טמא יחיה, עוד טומאתו בו, זאת התורה, אדם כי ימות באוכל, כל הבא אל האוכל וכל אשר באוכל, יטמא שבעת ימים, וכל כלי פתוח, אשר אין צנית בציל עליו, טמא הוא, וכל אשר ייגע על פני השדה. בחלל חרב או ומת, ובעצם אדם או וקבר, יטמא שבעת ימים, ולקחו לטמא מעפר שריפת החטאת, ונתן עליו מים חיים אל כלי. Читаем главу Хукат для второго человека, вызванного к Торе, глава 19 книги Бамидбар с 18 фразы. «Велаках изов, ветавар бамаим, иштагор, вехизал гаохел вал кол хакелим, вал ханфашот ашер хаюшам, вал ханогея». בעצם או וחלל, או ומת או וקבר, והיזה הטהור על הטמא ביום השלישי וביום השביעי, וכיתוב ביום השביעי, וכיבס בגדיו ורחץ במים וטהר בערב, ואיש אשר יטמא ולא יתחטא, ונכרתה הנפש ההיא מתוך הקהל, כי את מקדש אדוני טימא, מי נידה לא זורק עליו טמא הוא, והייתה לכם לחוקת עולם, ומזה מי הנידה יכבס בגדיו, והנוגע במי הנידה יטמא עד הערב,
וכל אשר ייגע בו הטמא יטמע, והנפש הנוגעת תטמע עד הערב, ויבואו בני ישראל כל העדה מדבר צין בחודש הראשון, וישב העם בקדש, ותעמוד שם מרים, ותיקבר שם, ולא היה מים לעדה, ויקח עלו על משה ועל אהרון, וירב העם עם משה, ויאמרו לאמור, ולו גבהנו בגבה אחינו לפני אדוני, ולמה חוויתם את גחל אדוני אל המדבר הזה למות שם אנחנו ובעירנו, ולמה העליתונו ממצרים להביא אותנו אל המקום הרע הזה, לא מקום זרע ותאנה וגפן ורימון ומים מים לשתות. ויבוא משה ואהרון מפני הקהל אל פתח אוכל מועד, ויפלו על פניהם, וירא כבוד אדוני עליהם. Читаем главу Хукат для третьего человека, вызванного к Торе, глава 20 книги Бамидбар с фразы 7. Вайдабер Адунай эль Моше лемор, קח את המטה והקהל את העדה אתה ואחרון אחיך, ודיברתם אל הסלע לעיניכם, ונתן מימיו, והוצאת לכם מים מן הסלע, והשקיטה את העדה ואת בעירם. ויקח משה את המטה מלפני אדוני כאשר ציווהו, ויקהילו משה ואהרון את הקהל אל פני הסלע, ויאמר להם, שמעו נא המורים, המן הסלע הזה נוציא לכם מים. וירם משה את ידו, ויח את הסלע במטהו פעמיים, ויצאו מים רבים, ותשת העדה ובעירם. ויאמר אדוני אל משה ואל אהרון, יען לא האמנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל, לכן לא תביאו את הקהל הזה אל הארץ אשר נתתי לכם, חממי מריבה אשר רבו בני ישראל אל את אדוני ויקדש בם. Читаем главу Хукат для четвертого человека, вызванного к Торе, глава 20 книги Бамидбар с фразы 14. וישלח משה מלאכים מקדש אל מלך אדום, כה אמר אחיך ישראל, אתה ידעת את כל התלה אשר מצאתנו, וירדו אבותינו מצרימה, ונשב במצרים ימים רבים, ויראו לנו מצרים ולאבותינו, ונצעק אל אדוני וישמע קולנו, וישלח מלאך ויוצאנו ממצרים, והנה אנחנו וקדש עיר קצה גבולך, נברנה וארצך, לא נעבור בשדה ובחרם, ולא נשתה מי באר, דרך המלך נלך, לא ניתה ימין ושמאל, עד אשר נעבור גבולך. ויאמר אליו אדום, לא תעבור בי, פן בחרב אצא לקראתך. ויאמרו אליו בני ישראל, במסילה נעלה, וימימך נשתה אני ומקנאי, ונתתי מחרם, רק אין דבר ברגלי אבורה. ויאמר לא תעבור, ויצא אדום לקראתו,
Беам кавед увияд хазака ваймаэн Эдом нетон эт Исраэль авор бигвуло ваед Исраэль меалав. Читаем главу Хукат для пятого человека, вызванного к Торе, глава 20 книги Бамидбар, с фразы 22. Ваесу микадеш, ваявоу вне Исраэль, кол гайда хор хахар, ваёмер Адунай эль Моше ва-Аарон бехор хахар, על גבול ארץ אדום למור, יאסף אהרון אל עמיו, כי לא יבוא אל הארץ, אשר נתתי לבני ישראל, על אשר מריתם את פי למי מריבה, קח את אהרון ואת אלעזר בנו, וחל אותם הור ההר, וחפשת את אהרון את בגדיו, וילבשתם את אלעזר בנו, ואהרון יאסף ומת שם. ויעז משה כאשר ציווה אדוני, ויעלו אל הור ההר לעיני כל העדה, ויפשט משה את אהרון את בגדיו, וילבש אותם את אלעזר בנו, ויעמוד אהרון שם בראש ההר, וירד משה ואלעזר מן ההר. וירו כל העדה, כי גבה אהרון, ויבכו את אהרון 30 יום, כל בית ישראל. וישמע הכנעני מלך ערד, יושב הנגב, כי בא ישראל דרך האתרים, וילחם בישראל, וישב ממנו שבי, וידר ישראל נדר לאדוני, ויאמר, אם נתון תיתן את העם הזה בידי, ואחר אמתי את עריכם. וישמע אדוני בקול ישראל, ויתן את הכנעני, ויחרם אתכם ואת עריכם, ויקרא שם המקום חורמה, ויסעו מהור ההר דרך ים סוף, לסבוב את ארץ אדום, ותקצר נפש העם בדרך, וידבר העם באלוהים ובמשה, למה העלתונו ממצרים למות במדבר, כי אין לחם ואין מים, ונפשנו קצה בלחם הקלוקל. וישלח אדוני בעם את הנחשים השרפים, וינשכו את העם, וימות עם רב מישראל. ויבוא העם אל משה, ויאמרו חטאנו, כי דיברנו ואדוני בבך, התפלל אל אדוני, ויסר מעלינו את הנחש, ויתפלל משה בעד העם, ויאמר אדוני אל משה, עשה לך שרף, ושים אותו על נס, והיה כל הנשוך, וראה אותו וחי. ויעש משה נחש נחושת, וישימהו על הנס, והיה אם נשך הנחש את איש, והביט אל נחש הנחושת וחי. Читаем главу Хукат для шестого человека, вызванного к Торе. Глава 21 книги Бамидбар с фразы 10. Ваесу бне Исраэль, ваяхану беовод, ваесу меовод, ваяхану беей гаварим. Бамидбар ашер аль пней Моав мимизрах ашамеш, משם נסעו, ויחנו בנחל זרד.
Мишам Насау Ваяхану Мевер Арнон Ашер Бамидбар Гайоце Мигвуль Гаймори И Арнон Гвуль Моав Бейн Моав Увейн Гаймори Алькен Ямар Бесефер Милхамот Адонай Эт Вахев Бесуфа ואת הנחלים ארנון, ואשת הנחלים, אשר נטע לשבט הר, ומשם לגבול מואב, ומשם בערה היא הבאר. אשר אמר אדוני למשה, אסוף את העם, ואתנה לכם מים, אז ישיר ישראל את השירה הזאת, Аливер Энула Бер Хафаруха Сарим Каруха Недивей Гаам Бим Хокет Бемишану Там Уми Мидбар Матана Уми Матана Нахали Эль Уми Нахали Эль Бамот Уми Бамот Хагай Ашер Бизде Моав Рош Хапизга Вынишкафа альпней хаешимон. Читаем главу Хукат для седьмого человека, вызванного к Торе. Глава 21 книги Бамидбар с фразы 21. Ваишлах Исраэль малахим эль сихон мелех хаймури лемор אברה וארצך לא ניתה בשדה ובחרם לא נשתה מעבר בדרך המלך נלך עד אשר נעבור גבולך ולא נתן סיכון את ישראל עבור בגבולו ויסוף סיכון את כל עמו ויצא לקראת ישראל המדברה ויבוא יחצה, וילחם בישראל. ויקהו ישראל לפי חרב, וירש את ארצו מארנון, עד יבוק, עד בני עמון, כי אז גבול בני עמון, ויקח ישראל את כל הערים האלה, וישב ישראל, בכל ערי האמורי, בחשבון ובכל בנותיך, כי חשבון עיר, סיחון מלך האמורי, והוא נלחם במלך מואב הראשון, ויקח את כל ארצו מידו עד ארנון, על כן יאמרו המושלים בו חשבון, תיבנה ותיכונן עיר סיחון, כי אש יצאה מחשבון, להבה מקריית סיחון, אכלה הר מואב, בעלי במות ארנון. אוי לך מואב, עבדת העם כמוש, נתן בניו פליטים ובנותיו בשבית, למלך אמורי סיחון. ונירם עבד חשבון עד דיבון, ונשים עד נופח אשר עד מדבה, וישב ישראל בארץ האמורי, וישלח משה לרגל את יעזר, וילכדו בנותיך, ויורש את האמורי אשר שם, ויפנו ויעלו דרך הבשן, ויצא אוג מלך הבשן לקראתם, ובכל עמו למלחמה אדרי. ויאמר אדוני אל משה, אל תירא אותו, כי בידך נתתי אותו ואת כל עמו ואת ארצו, ועשית לו כאשר עשית לסיחון מלך האמורי. אשר יושב בחשבון, ויקו אותו ואת בניו ואת כל עמו, עד בלתי השאיר לו שריד,
Ваиршу эт арцо, ваисубне Исраэль, ваяхану беарвот Моав, меэвер леярден Ерехо.